יאללה, קדימה מונדיאל, התחלנו! הנה! אפס מקסיקו! וואי, איזה גול! יואו! איזה החמצה! מה אתה עושה? חסר כישרון! כבר יש לנו את הכיסא הזה של רייזר מבנד המגנטיק. יואו! יואו! איזה כדור! פנדל! פנדל! אדום! וואו! לפי דעתי נשבר פה שיא עכשיו. שתי אדומים במשחק אחד, לא זכור לי. גול! ויבה מקסיקו! 2-0. עוד אדום. אדום שלישי. 3 אדומים במשחק הפתיחה, וואו.